מעכשיו גם בנייד. מרווין ג'ונס מחתי ולוטטי אף מחוף לחוף, נותן כדור מצוין לשון ג'ונס. מעדיף את הזריקות הקשות הללו, מעדיף לא נכון. בצד השני פריצקי כל הדרך, יאי, פריצקי. זהו הורד. בראון, ידיים טובות, רגליים מהירות, ומפרגן עכשיו. פועל ירושלים. עוד חטיפה לאוסף. דיפלקשנון קטן. הייתה פה נגיעה בכדור עוד לפני שהוא מגיע פה להורד, ואז במסירה השנייה הבאה חטיפה של בראון. הייתה פה על ידינו, ראית באיזה כוח הוא הלך לכדור. יריס תחת הסל, קורנליוס חופשי. אין אנד אאוט. ברטימור עכשיו, גינת חותך יפה, והוא כל הדרך אל הנעיצה הראשונה של הערב. להיאבקות ופרץ משחק כדורסל פתאום. הפועל ירושלים הכתיבה בסך הכל צורת משחק שנוחה לה. ב-6.99 למכבי תל אביב, באולם היובל. בלי קריסבב. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.